חודש אייר, כתבה ריקי זקן. חודש אייר, שמיני משני מסר. חודש אייר, חודש נהדר. לארצי יום הולדת, ארצי שלי חוגגת. כחול לבן לובשת, באורות זוהרת. ארצי מולדתי, לא עבדה תקוותי. הדגל בראש תורן מורם, אצדיע לדגלי מול כל העולם. עצמאות כולנו חוגגים בשירים וריקודים. חודש אייר, שמיני משני מסר. חודש אייר, חודש נהדר.